هناك رغبة أن تكون الشجرة التي زرعناها تنبت ثمار السلام. רגע, סטנה, כן. אלוהינו, חזק ידי חפצי החיים המבקשים שלום. אלוהינו, אדעם וקווי עידי טלבי סלם. איוה, חסיק. תפרוס ענפיו של עצה, כן, תפרוס עלינו ברכת שלומך. כמה נתשרת פרוע הזה שג'רה, אונשור עלינו ברקתי. תא בנו אהבת האדם, ועזור לנו לשמור על...